ישראל, יום שני לסדר פרשת בישב. ואומר רש"י על הפסוק בישב יעקב את פרגו אוויר את זגנן, אומר רש"י, וישב יעקב, הפשטני הזה נכנס גמליו טעונים פשטן והפחמי טמא, אנה ייכנס כל הפשטן הזה? היה פיקח אחד משיב לו, ניצוץ אחד יוצא עם הפוח שלך ששורף את כולו. כך יעקב ראה את כל האלופים הכתובים למעלה, תמה ואמר, מי יוכל לכבוש את כולן? מה כתוב למטה אלה תולדות יעקב יוסף? וכתוב בפסוק, והיה בית יעקב אש, בית יוסף לעבר, בית עשיו לקש, ניצוץ יוצא מיוסף שמחלה ושורף את כולם. יעקב אבינו רואה את כל אלופי עשיו, סוף פרשת תולדות. אלוף. הלווה, אלוף דימנה, אלוף יתת, אלוף פינון, אלוף דישון, כל האלופים. יעקב, מי יכול לחלות את כל אלה? בא הקדוש ברוך הוא ואומר, הלו, עשיו זה קש. עשיו זה קש, קש ריק מתוכן. אצלך זה אש. אש לא צריך הרבה. קש יכול להיות המון. ניצוץ אחד של אש מחלה את הכל. אנחנו מסתכלים על מספרים. אנחנו נבלים בעולם מגויים כאלה ומגויים אחרים. אנחנו צריכים לדעת שלא צריך הרבה. הם ריקים. ניצוץ אחד שלנו מחלה את כל הקש הזה, הריקנות הזאת. ריקנות אין לה מדידה במציאות. ריקנות זה חושך על פני תהום. לא צריך הרבה. לא צריך הרבה. מעט אור וגרש הרבה חושך. לכן, צריכים לנו לדעת שאין לנו לפחד מהגויים. אין לנו לפחד מעם כזה ומאומה אחרת. אנחנו צריכים לפחד מהעבירות שלנו. אם אנחנו דולקים טוב, אם האש שלנו טובה, יוסף הצדיק, אש, מה האש של יוסף שהוא עומד בניסיונות של מצרים, ניסיונות של עריות, זה אש ששורף את כל דבר. שום דבר לא יכול לגלות. לכן כולנו יחד נתחזק ונדע איפה כוחנו מונח, ואז ודאי נצליח, ובשם השם נעשה ונצליח, אמן.